שלום גאולה. ריקי גל שיתפה אמש בפתיחות ובכנות, בתחושותיה ובעמדתה, על הטרדות מיניות וגבולות ביחסים בין המינים. אני אף פעם לא עשיתי עניין מזה שמישהו ניסה להתעסק איתי. להחמיא לי ולהגיד לי כמה, ואולי אפילו לשלוח יד ולחבק אותי. כל זמן שלא נאנסתי, כל זמן שלא נאנסתי באמת, ולא הפעילו עליי כוח חזק מדי, ושלא יכולתי להתנגד לו, אז הייתה לי את האפשרות להגיד, סליחה, זה לא, אני לא רוצה בזה. הדברים זכו החל מאמש להד רב, וגם עוררו כעסים רבים. הדברים של ריקי גל הם ממש סתירת לחי לנפגעים ונפגעות. פגיעה מינית קורית בפערי כוחות, וממש ממש לא צריך הפעלת כוח כדי שהפוגע יבצע את זממו. לא כל אישה מסוגלת להיות נערת רוק מחוספסת. אסור להשליך ולחשוב שמה שאני מסוגלת הוא רלוונטי לגבי כל הנשים. בריאיון מתחה גל ביקורת גם על השפעת תנועת מיטו, שמציין את השבוע 4 שנים. את לא חושבת ש... מיטו עשה את ההבדל? לגמרי לא, להפך, אני חושבת שזה סיפק, זה סיפק פורנוגרפיה צהובה לתקשורת, נונסטופ. חבל שאנחנו עדיין שומעים אמירות כאלה. נפגעות ונפגעי תקיפה מינית מגיבים בצורה שונה, וזה תלוי ביכולות שלהם באותו רגע. השינוי שעברנו הוא כל כך מהותי, אבל איכשהו אנחנו לא שמנו לב ואנחנו נוטים לזלזל בו. אני מעריכה ומכבדת ומעריצה אפילו את ריקי גל, ואנחנו נסכים שלא להסכים. גל התייחסה גם לעדותה של חברת הכנסת לשעבר קולט אביטל על תקיפה מינית מצידו של שמעון פרס. האירוע הזה הוא אולי אפילו אנושי. אנושי? הוא אנושי לגמרי. איך? היא מצאה חן בעיניו. אז מה, זה היא מצאה חן בעיניו, והוא ניסה איכשהו להתקרב. צריך לחסום את דרכה ולצאת. מי לצאת? נשיא כל אחד בעמדת כוח שכזאת. אמש בריאיון ראשון, מאז שחשפה את דבר הפגיעה הבאה, אמרה קולט אביטל שפגשה אישה נוספת שנפגעה משמעון פרס, וגם התייחסה לדבריה של ריקי גל. זה רגע אנושי. תראי, באותה תקופה, כמעט ולא הגבר שלו ניסה. נשים צעירות אולי לפעמים היו מוכנפות שאדם ברמה כזו גם מנסה להתחיל איתן. לי זה לא הכניף. אני גם ידעתי להגיד לא. רבים התאכזבו מכך שהדברים הגיעו דווקא מריקי גל, שבהופעותיה עוד שנים רבות לפני מיטו, דיברה באומץ על הטרדות מיניות ואף על תקיפה שעברה בילדותה. בגיל 5 עברת את הפגיעה המינית הראשונה שלך. נכון. דוד שלך פגע בך מינית. והקהל אז, אני חושבת, הגיב בטח בזעזוע. כנראה שזה ישב אצלי, וזה ביקש כל כך לצאת החוצה. וכך קרה שהתחלתי לספר את זה, והייתה דממה. אבל איש לא עצר אותי ולא אמר לי שזה לא מתאים. וחשבתי שזה נכון לעשות את זה. ועדיין גם המבקרים יסכימו שעצם היותם של דבריה של גל חריגים וההד שהם מקבלים, מהווים ראיה לשינוי שעבר בשנים האחרונות העולם כולו בגישתו לנושא.